יניר קוזין, שלום. שלום ירון אברהם. קו חוץ, אנחנו עוזבים רגע את כל המהלכים הפוליטיים שלנו, היה שבוע מאוד עמוס וסוער, מתרחקים לארצות הברית, לנסות להבין מה קורה שם מהפרספקטיבה של הרשת. כן, אבל בחיבור ישיר באמת לכתבה שראינו עכשיו, כיצד עובדים הפוליטיקאים ברשת, בעיקר שני המועמדים המובילים, הילרי קלינטון ודונלד טראמפ. אנחנו יודעים שהעבודה ברשת יש לה איזושהי משמעות, כי זה עזר מאוד לאובמה בשתי מערכות הבחירות האחרונות, ולא רק הצעירים מקבלים את המידע שלהם מהרשת, רוב האנשים בארצות הברית מקבלים אותו. אז בואו נראה איזשהו מחקר שעשו המרכז הישראלי לעידוד עסקים ברשת, ועשו איזושהי השוואה לגבי העבודה של השניים האלה. אז אנחנו כבר יכולים לראות, קודם כל, כמה אנשים יש לכל אחד ברמה הכמותית, כמה עוקבים בפייסבוק. אז לדונלד טראמפ יש יותר מ7 מיליון עוקבים, בעוד להילרי קלינטון יש קצת יותר מ3 מיליון, אז פה דונלד טראמפ מוביל. מה קורה בטוויטר, אחת הפלטפורמות החזקות בארצות הברית, שם גם דונלד טראמפ עם 8 מיליון, לעומת 6 מיליון של הילרי קלינטון. אבל אתה יודע ירון, זה לא רק זה, יש להם גם אתרים יהודיים, שם אפשר לתרום להם, אפשר לעשות הרבה דברים באתרים האלו. אז האתר של דונלד טראמפ הוא רק באנגלית כמובן, כי רק באנגלית מדברים בארצות הברית, בעוד של הילרי קלינטון זה גם באנגלית וגם כאילו אין מיעוטים בכלל. בדיוק, אבל אתה יודע, היא גם פונה אל הקהל שיכול להיות באמת שיצביע עליו וטראמפ פשוט ויתר עליהם. ואחד הנתונים המעניינים בעניין הזה זה זמן השהות באתרים האלה. בעוד אצל דונלד טראמפ זה יותר מ2.5 דקות, 2 דקות 30, סליחה. אצל הילרי קלינטון האנשים מתעייפים אחרי 1.5 דקות ועוזבים לחלוטין את האתר, ובסופו של דבר כמה מבקרים בחודש יש באתרים הללו. אז אצל דונלד טראמפ זה כמעט 5 מיליון, אצל הילרי קלינטון זה 4.3 מיליון. סך הכל הילרי קלינטון לא נראית מי יודע מה.